כן. רגע, אבל בוא נחזור למצעד הגאווה. אתה אומר שהוא כבר לא משרת את הקהילה, לדעתך. מדוע? לא. כי זה נהיה בדיוק מה שבילה. כי נכנס לך מילים לפה וזרמת איתי. מעולה. כאילו, בדיוק, באמת, כי בדיוק בגלל מה שאמרת קודם, רואים ילדים, כאילו ילדים בני 16 בחוטיני, ואני חושב שזה פשוט לא מתאים. בני 16? אני חושב שזה, כן, גם, אני חושב שהם בני 16, אני לא יודע, לא שאלתי אותם, אבל לחבר'ה צעירים, בני 16, וזה לא כזה, זה יותר מצד להילחם על חופש בעצם, על חופש מ... זה כבר לא מצד של... להילחם על חופש, לדעתי. זה כבר כוח כן, פוליטי בלבד, ואני אגיד לך יותר מזה. אני הבנתי כן. שיש כל מיני שעת סיפור עם דרג קווין או עם טרנס-סקסואלים לילדים בגן. כן, זה לא בסדר. או בישראל. גם בארצות הברית וגם כאן באוסטרליה. זה לדעתי, קודם כל הם, הילדים צריכים להבין את הקונספט של מה זה מין, לדעת שיש רק שני מינים. בסדר? כן. שני מינים. כלומר, האם אתה זכר ביולוגי או נקבה ביולוגית, גם אם אתה לצורך העניין אנדרוגינוס, אחי, עדיין יש לך מערכת רבייה של אחד מהמינים. גם אתה מזדהה כאחד מהמינים. יכול להיות שאני, יכול להיות שאגב אני טועה בזה, אבל זה מה שאני מכיר. לא, לא, גם אם אתה אנדרוגינוס, אתה גם תזדהה כאחד המינים, אתה לא תזדהה כמשהו באמצע בדרך כלל. בדיוק, ואז, ואז שיש לך את אותה מערכת רבייה של אחד, אז אתה או זכר או נקבה. עכשיו, אם אתה רוצה להגדיר את עצמך אחרת, תגדיר את עצמך איך שאתה רוצה. אבל אתה יודע, זה דעתי. זה מבלבל, שר, אבל זה מבלבל, אתה צודק, זה מבלבל ילדים בשלב שהם עדיין לא מוכנים לדברים. המוח שלהם לא אפוי מספיק כדי להבין שלא יודע מה, ילדים בגן לא מבינים שאימא שלהם עדיין לא הבן אדם הכי מושלם בעולם, שהיא רק שגעת את אבא כל הזמן. ואבא שלהם זה לא הבן אדם הכי חזק שיש ביקום, אז אתה יודע, זה... זה לא רק זה, הם גם צריכים להבין, הם גם צריכים להבין, אחי, שיש גבר ויש אישה. זה הברת זכר ונקבה. זה מי שאנחנו בהתחלה. אני הולך, אחי, אני הולך גבר ואישה. זה הברת מחדל. אחר כך תשנה מה שאתה רוצה בכיף, אני מכבד את הרצון שלך לעשות, אחרי שאתה בן 18, עושה מה שאתה רוצה עם העניין הזה. לפני זה, זה נזק בלתי הפיך לגוף. זה נזק בלתי הפיך לגוף, ובן אדם לא מספיק כן, ואין אין, אין את הבשלות בקבלת ההחלטות כן, עדיין. כן, ולבלבל ילדים בגן ובדברים האלה, אחי, אתה לא יודע את הדברים האלה, אבל נגיד, בפלורידה הוציאו חוק שאסור, שהורידו פלורידה, ספרים, מן. שהורידו, כן, שהורידו ספרים מהמדפים, של, שכביכול, קראתי, ראיתי כמה דוגמאות בעצמי, שגרמו, ששיווקו את זה. ששיווקו גבר זה לא, כאילו שגיגו, ששיווקו זכר זה לא גבר ונקבה זה לא אישה. ואני חושב, כאילו, אתם רוצים לדבר על זה, בכיף, דברו על זה שהם קצת יותר בני נוער. זה הזמן אנחנו נדבר על זה. אפילו לא בני נוער לדעתי, אבל כן, זה תלוי מאוד לא. בבשלות של כל אחד. כן, אפילו לא. זה מטורף מבחינתי, מבחינה אישית שלי. ולבינתיים, כן, ולבינתיים, אם הילדים שלכם חווים את זה, תקנו להם ספר נחמד, שנכתב על ידי סופר, בן אדם שאני מעריך מאוד באופן אישי, לא באופן אישי, כאילו, כן, באופן אישי, אני רואה פשוט את הצ'אנל שלו, ואני מסכים עם רוב מה שהוא אומר, לא תמיד הכל, שקוראים לו מאט וולש, אתה יודע מי זה? שמעתי את השם הזה נראה לי. כן, אז תבדוק, מאט וולש, יש לו ספר שנקרא ג'וני דה וולרס, אוקיי? זה ספר ילדים על ילד שמגדיר את עצמו כמשהו, ומתחילים לעשות כל מיני דברים בשביל לגרום לו להפוך להיות וולרס. זה וולרס, זה פיל ים נקרא, אוקיי, זה מין חיה כזאת, פיל ים או אריה ים, יש לזה שם יותר נכון, זה השם שהיה לזה אז. ואז הוא כאילו, ואז מתחילים להגיד לו לעשות ניתוחים, ושאתה צריך לשנות עצמו וכל מיני דברים כאלה. זה ספר של ילדים, כן? ואז מגיע השומר של הגן חיות ואומר לו, תגידי לי, מה את עושה? אומר לאמא של הילד, מה את עושה? הילד הזה הוא סתם ילד, זה הדמיון שלו. אוקיי? תני לו להיות ילד. וזהו, ואז כאילו, זה ספר טוב, לדעתי זה ספר טוב, קראתי אותו, ספר טוב לילדים, אני ממליץ עליו. ואני ממליץ באמת שאת ה... מה, What is a Woman? לא, זה מה זה הספר? לא, What is a Woman זה סרט...
What is the Woman זה סרט דוקומנטרי שאני רוצה לראות. זה עולה כסף בדיילי ווייר שם, זה עולה איזה 6-7 דולר לצפות בו. דיילי ווייר. כן, אחי, זה, תשמע. עוד הם יהודי. טרולים, הם טרולים מקצועיים שם, והם עושים את זה ברמה גבוהה. מה, דיילי ווייר? כן, הם מאכילים, כאילו, הם קונסרבטיב סך הכל, כן? אבל עם התוכן שהם מוציאים, הם מאכילים את השמאל בארצות הברית, מאכילים אותו קש. הם לא מצליחים לדון איתם בכלל באותה רמה. באותה רמה של היגיון. כאילו, ושל לוגיקה. אתה מבין מה אני אומר? כן. אז בכל מקרה, בכללי, אני ממליץ לעקוב, כאילו, אני ממליץ לעקוב, זה תיתן לכם קצת חשיבה ביקורתית. וכן, אחי. ובן שפירו. What I like to say is that כן, היהודי היהודי המתחכם. כן, זורק עליך 2,000 עובדות באיזה 2 דקות. כן. כן. כן, אז זה מעניין. מעניין לגמרי. אפילו האמת שכתבתי בדיחות היום, אבל נגיד, יודע מה, בוא נגיד אותם בסוף. נשים אותם בסוף היום. לפני העצות.